שלום שלום וערב טוב, היום ה-15 במרץ, עוד מעט סוף שבוע, ואנחנו עם מבט לאחור על אירועי התאריך הזה בהיסטוריה. לאחר משפט ארוך וטעון הורשע היום שר הפנים אריה דרעי בקבלת שוחד. צא בחוץ, אומר בזעם הרב עובדיה, שלא ממש אהב את שאלת כתבנו ניצן חן. גשר שפירים על כביש אחת קורס והורג שלושה. תחת הבטחה כבדה מוסגר לישראל גומדי, הוא חשוד ברצח אכזרי. עיר ראשונה בשטחים, קריית ארבע שמה, התושבים מתלוננים שהממשלה לא ממש סופרת אותם. מבט לאחור כבר מתחילים. השם בקבלת שוחד, כך קובע היום בית המשפט המחוזי, הדן בפרשת שר הפנים אריה דרעי. המשפט היה ארוך וטעון, טענת הקיפוח הדתי עלתה בעוצמה, באופן חריג ובשל העניין הרב, אפשר בית המשפט הקראה משודרת קולית של פסק הדין. אריה דרעי יוצא אשם מבית המשפט, ממתין לגזר דינו ומבטיח לערער לעליון. הנה כתבתנו רותי שילוני. החלטנו להרשיע את נאשם אחד, מר אריה דרעי, בלקיחת שוחד לפי אישום אחד, במרמה והפרת אימונים, שלוש עבירות לפי אישומים, שניים, שלושה ותשעה, וכן בקבלת דבר במרמה בנסיבות מחמירות. לא את השורה התחתונה הזאת קיווה היום אריה דרעי לשמוע אחרי 4.5 שנות משפט. החלטה קשה, חד משמעית, שלא משתמעת לשתי פנים. כמו בחקירה במשטרה, כך גם במהלך המשפט לא היה אריה דרעי מעוניין בבירור האמת. אריה דרעי ואימו יתר הנאשמים עושה רצונו לא ישאירו מוקש שלא הניחו בדרכו של ההליך הזה ולא מכשול שבו לא יבקשו להטות את ההליך ממסלולו. את בית המשפט הזה הכיר היטב אריה דרעי המכונה נאשם מספר אחת. בשנים האחרונות נלחם כאן כדי לצאת זכאי. בבוקר עוד פיזר חיוכים מתוחים, מפלס את דרכו בהמון. יש 30 מקומות. בחוץ ניסו פעילי ש"ס לזכות למקום בהצגה הטובה בעיר. ומוכר הסחלב חשב שזו הזדמנות מצוינת לעשות את המכה. והדרמה האמיתית מתרחשת באולם. בפנים חתומות מקשיב אריה דרעי להאשמות הקשות של השופטים על הדרך שבה ניהל את המשפט והתנהג בחקירה, ועל שיטות הטרור שהפעיל על העדים עם הנאשמים האחרים. האימה והפחד הכבדים נקרו על פני עדת וערבים שהופיעו לפנינו. הם חששו שיוקעו בקרב חברתם כמלשינים, כמויסרים. סטיגמה של מויסר, כך שמענו, אין חמורה ממנה. אנחנו דוחים את ההחלטה הזאת, דחייה מוחלטת ונרגשת, כפי שהתבטא הנשיא לנדאו באחד מפסקי הדין שלו, משום הקביעה העקרונית של השופטים, שגרסת ההגנה כמכלול הייתה גרסה לא נכונה, שהוכנה לצורכי המשפט. על ידי התוויה של עדויות וראיות, דבר שאנחנו כמובן לא יכולים לקבל אותו ולא הסכמנו לו ולא מסכימים לו. גם בתוויה, גם בהגנה היו מופתעים מעוצמת הביקורת, מחריפות הדברים. הפרקליטות בחרו בקפידה את המילים, חוששים להראות את השמחה שניצלו מפגיעה קשה ביוקרתם. הטובים אף פעם אין להם איזושהי תחושה של שמחה, כאשר אנשים מורשעים, זה לא יום שמח. לתביעה. יש סיפוק שבית המשפט, מבחינה מקצועית, קיבל את עמדתנו, נתן אמון גם בעדים שהבאנו, וגם ראה לנכון לסמוך על הסיכומים המשפטיים שהצגנו בפניו. ולא רק את עמדת התביעה קיבלו השופטים, הם חוזרים אחורה אל התקופה שבה נחקר דרעי במשטרה, בוחר בזכות השתיקה, ובמקביל מפעיל לחצים כבדים על החוקרים. מאחרי מסך השתיקה הסתתרה פעילות ענפה שמטרתה להטות את החקירה ממסילתה. מאחרי השתיקה הסתתר גם פרויקט מאורגן היטב להפקת מערכת ראיות אלטרנטיביות מתוצרת עצמית שייצרו גרסה יש מאין. הרי אסור לנו לשכוח שכאן מדובר במשפט פלילי. לא אריה דרעי היה צריך להוכיח את חפותו. הפרקליטות הייתה צריכה להוכיח את האשמה של אריה דרעי מעל לכל צל של ספק. זאת ודאי שהם לא עשו. שלושת השופטים שדבריהם היכו היום בדרעי ללא רחם, מאשימים אותו שקיבל שוחד בסכום של $150,000 בכסף וטובות הנאה. עכשיו כבר נשואות עיני כולם קדימה לבית המשפט העליון.
דרי רוצה להגיע לשם מהר ככל האפשר, הוא יעשה את זה מיד לאחר שיגזר דינו, אולי כבר בשבוע הבא. למרות הקריאות הללו, עוזב צוות התביעה את המקום מחוזק, לא רק במאבטחים רבים, אלא גם בחותמת יושר שקיבל מבית המשפט. בש"ס, אותה מנהיג השר דרי, הסערה הגדולה. בערב, בשידור ישיר, בנוכחות כל שרי וחברי הכנסת של ש"ס, מקיים אריה דרי מסיבת עיתונאים בתגובה לפסיקה. לצידו יושב מנהיגו, הרוחני, הרב עובדיה יוסף, שמקבל את ההרשאה באופן קשה ומיוחד. כתבנו ניצן חן שואל שאלה, וכל השאר הוא כבר חלק מהמתולוגיה השידורית בישראל. תקשיבו. אני למעשה מתערב בבית המשפט, אבל כל זה, סליחה, אריה דרעי, ואריה דרעי, ואריה דרעי, ואריה דרעי. חבר הכנסת דרעי, ברשותך, שאלה, זאת גם מסיבת עיתונאים, אריה, ברשותך. האם בית משפט קבע, הרשיע אותך, האם אתה סבור שבית משפט, שאנחנו מדינת חוק, אני מקווה שאתה מסכים איתי, רודפת אריה... למה נקווה? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אמרת שיש הרעות, מה אתה רוצה? זה בחוק, הרעות! תסתה בחוץ! האם חבר הכנסת אריה דרעי, בית המשפט... דרעי נדון בהמשך לשלוש שנות מאסר, והוא השר היחיד שישב בכלא וחזר לכהן. ולכו תדעו מה צופן העתיד בעניינו. נוסע אדם על כביש אחד בדרכו לירושלים, כמה הוא צריך להרים ראש ולדאוג מהגשר שהוא עובר תחתיו. אז היום קרס גשר שפירים שנעשו בו עבודות החזקה. שלושה בני אדם נהרגו. גלעד עדין מדווח. זה מה שנשאר משתי המכוניות שנסעו הבוקר לירושלים. בשעה 7:30 קרסו עליהן בבת אחת שלוש קורות בטון שמשקלן 150 טונות. שני הנהגים שנסעו לבדם במכוניותיהם לא הספיקו לבלום. שמואל מנשה ואבירם ברחן הרגו במקום. על הגשר עמד רק פועל אחד, פאול טנקו, הוא נפל ומת מפצעיו. באנו לכאן עם המנוף, רצינו להתחיל. ופתאום אני מסתכל אחורה, אני רואה את כל העסק הזה נופל. גשר שפירים עובר מעל כביש תל אביב ירושלים ומחבר את צומת בית דגן ויהוד. במסגרת עבודות הרחבה של סולל בונה הונחו הקורות שקרסו היום על פיגומים זמניים כבר לפני 10 ימים. אלה הפיגומים שקרסו. הם אמורים לשאת קורות במשקל גדול פי 3 מאלה שנפלו. הם לא נפגעו פגיעה חיצונית והחקירה תתמקד באופן הרכבת הפיגומים ובקרקע שמתחת להם. על מי האחריות בסופו של דבר שדבר כזה לא יקרה? אחריות הביצוע היא של הקבלן, תכנון הפיגומים נעשה על ידי הקבלן, אבל האחריות כולה היא כמובן של מע"צ. שר הבינוי והשיכון מינה היום ועדת חקירה חיצונית של מהנדסים. הוועדה נמצאת הערב באתר האסון ובודקת את השטח. עכשיו כבר אין לוקחים סיכונים. הכביש נשאר היום סגור ואת הפיגומים האחרים מחזקים ומאבים. 150 טונות של בטון צנחו הבוקר על הכביש בשעת העומס. במקרה לא עברו שם אוטובוסים, מה שמנע אסון כבד עוד יותר. המהנדסים האחראים על העבודות במקום הורשעו ברשלנות, אבל לא נשלחו למאסר. נושא אחר, אזור טאבה מדרום לאילת, כולל המלון היוקרתי שם, היו ספיח די מטריד ביישום הסכם השלום עם מצרים. לאחר דיונים ממושכים ולא מעט מחלוקת, תקבע כי האזור יוחזר למצרים. הישראלים כרגיל כועסים, עובדי המלון דורשים פיצויים, ואהוד יערי היה שם ביום שטאבה חזרה להיות מצרים. הנה. המצרים אינם מאבדים זמן. חשובים להם כל הגינונים של ריבונות מלאה. ולכן יצטרכו באי המלון להחליף שקלים בלירות מצריות, והכתובות בעברית הוסרו בלא שהיות.
וזהו הרי חלק מן העסקה הבינלאומית המורכבת הזו, שעיקרה דגם ראשון של יחסי שכנות קרובה, קשר של שותפות ותלות, שמקורו בהכרה שאין המלון יכול לעמוד על רגליו בטאבה, בלא להישען על אילת. ואל ההרם כתב אמיתי הכתב הצבאי מוחמד אבדלמונים כדברים הבאים, שימו לב. ברפיח הוא אומר, קמה מן חומת ברלין, נוסח סיני. ועכשיו בטאבה נוכיח אנו, המצרים, שהישראלים טעו, ובטאבה לא יחרסמו עדרי הגמלים את הפרחים. This is a positive point in the peace process, which was consolidated and fortified, strengthened by President Mubarak of Egypt. את הדגל הישראלי, על פי הוראה מפורשת ממאן דהוא בירושלים, הסירו בלילה, בעין רואה. אולי חבל. טקס משותף של מסירת האדמת המריבה הזו לא היה. המצרים לא התלהבו לכך, וגם הישראלים לא לחצו להנצחה חגיגית מדי של רגע הפינוי. ליד הדלפק, תור העוזבים. וזהו בעצם המבחן. האם ידירו הישראלים רגליהם מכאן, או אז ייפול הניסוי הזה בשלום פעיל? תגידי, גברתי, לדעת איך תשובי ענה? לא. למה? אני לא שווה לא. ואדוני? אולי, אבל לא בטוח. אנחנו נפרדים. במה זה תלוי? עכשיו? אתה תשוב הנה? לא. למה? אין לי חשק לעשות אותו. ואדוני? יש מקומות. במה זה תלוי? במה זה תלוי? לפי מה תחליט? מה ההתחלפות שיהיה פה? למשל. עם המצרים, איך היחס שלהם לישראלים. עובדי המלון שבחרו לעזוב, לוחמים את קרב המאסף על גובה הפיצויים. במקום 175% אם הבינות לי נכון, הם רוצים כ-350%, דוגמת עובדי המלונות באופירה בשעתם. המחזות המכוערים האלה על הכביש למלון מכאיבים לכולנו, ונזללים במלוא הדשה על ידי המצלמות המצריות. ככל שיוכלו להציג בבית, בקהיר, יותר ייסורים בישראל, כן יגדל ניצחונו של הנשיא מובארק, ניצחון סבלנותו והתמדתו. המלון מחליף ידיים באותם רגעים ממש, והמולה בלתי נמנעת של אי סדר, מבוקה ומבולקה. חלקה תוצרת מצרית, ומקצת האנדרלמוסיה גם מתוצרתנו אנו. ועל הגבעה שממול, נקודת הגבול החדשה, שם נערכים לטקס. אז טאבה היא כבר מצרים, ומה קורה במקום המטורף שנקרא לבנון? אנחנו עדיין עמוק בבוץ שם. פיגוע רודף פיגוע, אחד מהם מתרחש באזור הנמל של צידון. הנמל נסגר, וימים מספר אחר כך הוא נפתח. כתבינו הצבאי משה שלונסקי מביא תמונת מצב מהתוהו ובוהו בלבנון. ובין השאר פוגש שם מג"ד צנחנים צעיר ונמרץ. הנה. נמל צידון הבוקר. במקום שבו נהרג איש צנחנים ונפצעו 10, ניצבת עמדה של חיילי צבא דרום לבנון, לשעבר צבא חדד. 12 יום היה הנמל סגור בעקבות הפיגוע. קציני צה"ל טוענים כי פיגוע בסדר גודל כזה לא יכול היה להתרחש ללא סיוע של גורמים מקומיים בנמל עצמו, או לפחות בידיעתם. טרקטור מכין את המזח לקראת האוניות הצפויות. אונייה ראשונה הבוקר, אונייה יוונית המביאה איתה מכוניות יד שנייה. מישהו לוחש לנו, זהו השם בלבנון למכוניות גנובות. I wait in Limassol 10 days. I can't left Limassol on this ship until we take permanent to come to Sidon. הבוקר לא נראתה בנמל תנועה מיוחדת של כוחות צהל, אבל המסר הוא עבר לאנשי המקום. על כל פיגוע או סיוע תבוא תגובה. מסר אחר מעבירים הצנחנים בכפר שבריחה מצפון לצור. סיור רגלי בעומק השטח. כל פעם בשעה אחרת, במקום אחר. בדרך כלל נמנעים להיכנס אל הכפר כדי שלא לעורר ולא להציס. אבל נאמר מיד, על אף נוכחות צהל והפעילות הרבה בשטח, אין ירידה של ממש בניסיונות הפיגוע. הגורמים הקיצוניים שבין השיעים הפכו לא רק את צהל למטרה, אלא אף את מדינת ישראל. וזהו אור אדום. המחשבה על היערכות חדשה פירושה צמצום השטח והאוכלוסייה שבשליטת צהל.
גשר קסמיה על נהר הליטני עשוי להיות אחת מנקודות המעבר אם וכאשר יערך צהל מחדש. וכאן אפשר ללמוד על הדילמה. כיצד לנהוג בתנועה אל השטח שבידי צהל? סגירה מוחלטת, מעבר חופשי, או מעבר נוסח גשרי האוולי של בדיקות סלקטיביות? כאן לדוגמה בגשר, אם אתה רוצה לעשות בדיקה יסודית, אתה מעכב כאן את הרכבים במשך זמן ארוך, ואז זה פוגע ברכבים שרוצים להגיע לבית הספר, לבתי חולים, למקומות אחרים, וזה כמובן פגיעה. אותו דבר הבעיה של הפרדסים, אתה מצד אחד זה מפריע לך, מצד שני אם אתה הוקיר אותם, אז אתה פוגע במקומים. ועם העניין הזה צריך לדעת לחיות, צריך למצוא את האיזון בשני הדברים. איך מבחינת תיעוד? יש פה תעודות, אתם יכולים לבדוק מי נכנס לשטח, מי יוצא מהשטח. בלבנון אומרים שלכל אחד יש כמה תעודות. תעודה אחת זה להראות לצהל, תעודה אחת להראות כשהוא עובר באזור הדרוזי, תעודה אחרת להראות כשהיא באזור הנוצרי. מערכת הביטחון מאותתת, אנו לא נחפזים, לא נקבל החלטות תחת לחץ. עד שלא ייווצרו תנאים חדשים לביטחון שלום הגליל, לא יהיה שינוי בפריסה. נכון להיום אין מי שיקח על עצמו אחריות בשטחים שיפנה צהל. הכוחות המקומיים, כוחות צבא לבנון ואחרים, עדיין לא בשלים, ספק אם יהיו. המגעים עם האום עדיין רק בראשיתם, ובעיקר, ממתינים עדיין להחלטות ועידת לוזן. עד שכל אלה לא יהיו ברורים, לא יהיה שינוי בהיערכות צה"ל, לפחות לא בימים הקרובים. הגיע זמן ההפסקה, מיד אחר כך החשוד בוויתור הגופות שרצח רחמים אהרוני, הוגו מדי, מוסגר לישראל. מבט לאחור, כבר חוזרים. התחזית משודרת בחסות. התחזית לא בערך, לא דומה, לא מזכיר ולא כמו. פשוט ירוק. דשא סינתטי זה פשוט ירוק. פלס דיור מוגן רעננה מקבוצת עזריאלי, המציע לדייריה מגוון אפשרויות דיור במתחם המשופץ. לא בערך, לא דומה, לא מזכיר ולא כמו. פשוט ירוק. דשא סינתטי זה פשוט ירוק. פלס דיור מוגן רעננה מקבוצת עזריאלי, המציע לדייריה מגוון אפשרויות דיור במתחם המשופץ. חשיפה לדיזל ישן מקצרת חיים. כ-1,100 איש מתים בכל שנה מחשיפה לזיהום אוויר הנפלט מכלי רכב. בעל רכב דיזל ישן, עדכן מסנן או עבר רכבך לגריטה. ערב טוב, הערב במרדף ארבעה מתמודדים שלא מכירים אחד את השני ינסו לגבור על האיש שלא רואה בעיניים שום דבר חוץ מתשובות. הצ'ייסר, האם הם הצליחו לסדוק את חומת הזכיחות? המרדף, הערב מיד אחרי החדשות. השבוע נדבר בין היתר על חוק השאלת כלי נגינה של חבר הכנסת איציק שמולי. אתם בטח טועים, למה לדבר על משהו שהחשיבות שלו כל כך קטנה? וגם מה העניין עם חוק השאלת כלי הנגינה שלו? כל התשובות הערב ב-10. מקסיקו הפירית, מוצאי שבת, 9:45. מבט לאחור, הנה חזרנו. כנופיית כרם התימנים. עכשיו כבר מדברים עליה במונחים של ארגון פשע. ומדובר בארגון אכזרי במיוחד. רצח כפול וויתור הגופות. זה מה שמיוחס לעומדים בראשה. טוביה אושרי ורחמים אהרוני הוגו מדי, זה האחרון הבין שהמשטרה יושבת לו על הזנב, וברח לאיטליה. אומנם מדובר במדינה שמתמחה בארגוני פשע, אבל הם ממש לא צריכים אחד משלנו. גומדי נתפס ומוסגר לישראל. בנמל התעופה מחכים לו החוקרים וגם דני סממה.
בשעה 3:30 אחרי הצהריים, עם נחיתת מטוס אל על שבא מרומא, נסתיים שלב נוסף בפרשת מלחמתה של משטרת ישראל בפשע המאורגן. לפני שנה ושמונה חודשים ברח גומדי מן הארץ, והיום הוא סגר לישראל. בנמל התעופה אמצעי ביטחון קפדניים, אנשי היחידה למלחמה בטרור ואנשי היחידה לחקירת פשעים חמורים יבטחו את רחבת החנייה של המטוס. עשרות עיתונאים באו לראות את האיש שכונה אחד מראשי הפשע המאורגן בישראל. בחודש יולי, לפני יותר משנה וחצי, נרצחו עזר כהן ועמוס אוריון במפעל בר בקר. החשד נפל על רחמים אהרוני ועל חברו, שכבר הורשע ברצח, טוביה אושרי. יומיים אחרי הרצח ברח גומדי מישראל. גומדי היה בהולנד ואחר כך שעה בברזיל. בכל אותו זמן עקבו אחר תנועותיו אנשי היחידה לחקירת פשעים חמורים של משטרת ישראל. לפני שמונה חודשים נלכד ברומא והיום הוסגר לישראל. על פי החשד, גומדי ביטר את הגופות לאחר הרצח, הרז אותן בארגזים והורה לקבור אותן. תחת משמר כבד הובל גומדי לבית המעצר שבחיל הרמלה, וכבר הערב החלו החוקרים בחקירתו לקראת הגשת כתב אישום נגדו. עצם העובדה שהוא נחשב לאחד מראשי הפשע המאורגן בישראל יש לה משמעות מיוחדת. שמו הוא האיש, הוא איש מיוחד. תראה, בוא לא ניכנס במה הוא נחשב. אצלנו הוא חשוד ברצח, וזהו החשד, ועל זה הוא יחקר ועל זה הוא יובל לדין במידת יש היום. אז גומדי הורשע, ישב שנים ארוכות בכלא עד שמת בגיל 77 ממחלה קשה. עכשיו קצת כלכלה. במשק נערכים לעסקת חבילה. זוכרים את המונח הזה? האוצר, ההסתדרות והתעשיינים יושבים על הסכמי השכר החדשים. אבל יש לנו שר אוצר קשוח במיוחד. פנחס ספיר שמו, האיש החזק של המערך. רבים יגידו, האיש החזק במדינה. וכשהוא מדבר על עסקת חבילה, אנחנו פשוט מקשיבים. אני לא יכול להגיד לצערי ששני הצדדים היינו התעשיינים בנקודה שאנחנו לוחצים עליהם. הבטחה איזושהי שום מחירים, לא, אני לא נוקטתי שום מספר, 8%. אני אמרתי בשכנות לשמונה בישיבה הקודמת ונשארתי בזאת. אני לא יכול להגיד שההסתדרות הבטיחה שהוא תבקש תוספת יוקר ביולי. אם כי את המושג של תוספת יוקר יולי, יש פירושים שונים מה זה 4-5%. אבל עצם הדבר הזה שגומר, קיימנו את הישיבה ברוח טובה, ביררנו דברים. עצם הדבר הזה שהמשך, שהוסכם על ישיבה נוספת, ואם הוא נגיע עודי הסדיר, יש עוד אוטוריטה באופק. ראש הממשלה, שהיא מנתה עבדה, ואז תהיה עצווה, ישיבה, ואני מניח, אני מקווה, אני תמיד מאמין לתוצאות טובות. אני מאמין שנביא לראש הממשלה סיכומים, ולא נבוא אליה עם משבר. אם נצטרך לבוא עם משבר, נצטרך, נרצה לבנוע אותו בישיבה בצורה של השבועה. וכשספיר אומר לא, זה לא. תשאלו בקריית ארבע ויספרו לכם, העיר הראשונה בשטחים בבנייה, היא רוצה להתרחב, להביא עוד תושבים למקום, אבל ספיר סוגר את הכיס. הוא לא ממש חובב את החלויות, ובקריית ארבע מאשימים את הממשלה בבלימת ההתפתחות. הנה עמנואל אל נקווה. לאחר 3 שנות טלטולים בתנאי דיור הרעיים, הוקמה השכונה היהודית של חברון, היא קריית ארבע. 180 משפחות דתיות וחילוניות מתגוררות במקום. אוכלוסיית הקריה כיום מורכבת ממשפחות המתנחלים הראשונים שהגיעו למקום מטעמים אידיאולוגיים, ממשפחות שמפרנסיהן עובדים באזור חברון, ומשפחות אחרות שנתקלו בקשיי דיור בערים שמהן באו. הילדים מהווים כמחצית האוכלוסייה בקריית ארבע. שני גני הילדים ובית הספר שהוקמו בשכונה אינם עונים על הצרכים, ועל כן משוכנות כיתות לימודים בדירות מגורים. בקריה אין בסיס לשירותים למתיישבים. רופאה הובאה למקום רק לפני 4 חודשים. המרכז התעשייתי שהוקם בקריה הוא קטן. 800 תושבי קריית ארבע מחלקים ביניהם את השמירה על הקריה המוקפת גדרות ומגדלי שמירה. עם כל זאת מציינים התושבים בגאווה את העובדה שפחות מ10 משפחות עזבו את המקום מאז הוקם.
לפני 3 שנים אישרה הממשלה את הקמתה של קריה בת 1,000 יחידות דיור. מיד אחר כך נבנו 230 יחידות, ורק עתה מתחילים בבנייתן של עוד 70 יחידות דיור, שהן רק כשליש מ-200 היחידות שתכננו לבנייה בשנה החולפת על ידי משרד השיכון. לשנת 1973 תוכננה בנייתן של 100 יחידות דיור בלבד. בסך הכל, אם אמנם יתבצעו כל תוכניות הבינוי, יגיע מספר יחידות הדיור ל-400, ובמשרדי הקריה מצויות כיום כ-500 בקשות של משתכנים חדשים. משרד הקליטה מסרב להפנות עלייה לקריית ארבע, ומשרד השיכון גם לא מפנה זוגות צעירים ובונה עבורם יחידות דיור. עכשיו לסיום, שני סיפורי יפו. אחד לגמרי חיובי, האחר הרבה פחות. הדייגים ביפו מושבתים בימים האלה, לא כי אין דגים בים, אלא בגלל הצטברות אפר בכניסה לנמל ואיסור של השלטונות לצאת לים. יפו בלי דייגים זה לא יפו. הנה קטי דור. עוד מעט יחבו כאן את האור. למעשה כבר הוציאו את התקע המרכזי. נמל יפו, האגדה והמקום, נסגר רשמית לפני כשבועיים לפני הדייגים. על פי החוק אין יוצא ואין בא דרך הים. מי שיש לו שוקה של 1.5 מטר, הוא נקרא עבריין. שאסור לו לצאת לים, אסור לו ללכת לדוג, אסור לו להתפרנס, ששב בבית, הוא שיהיה עבריין. הסיבה הרשמית לסגירת הנמל היא הצטברות של חול במעבר הספינות, מה שמסכן את כניסת הספינות למעגן ואת יציאתן. הפתרון פשוט מאוד, צריך לחפור במקום. אבל במקום הפעולה השגרתית והלא מסובכת הזאת, החליט מנהל הספנות והנמלים במשרד התחבורה פשוט לסגור את הנמל. אז מה הם אמורים לעשות בינתיים? לשבת בבית? על פי חוק חל איסור של כניסה ויציאה. ידוע לנו כיום שהסירות פה ממשיכות, אפשר להגיד כרגיל. זה רק מוריד מכם את האחריות אם יקרה איזשהו אסון. זה לא מוריד מהאחריות, זה כמו כל מחוקק שברגע שיודע שמשהו לוקה בחסר חייב להודיע על כך שמבחינת אחריות על של המדינה במציאות הקיימת אין ביכולת המדינה להקרת האחריות. אם לא יתחילו החפירות בקרוב, הנמל יישאר סגור. ונמל יפו הרי זה לא רק פרנסה לדייגים, אלא גם מיתוס. תראי, את שנינו כאן. תראי לי עוד מקום בארץ שיש דו קיום כזה בשלום. לא קיים. איזה דגם כזה, את מבינה? זה דגם, זה איזה מקום של תקווה של זה. וזה, כאן אני באמת גולש, אבל אני לא גולש, כי אני מדבר על החיים שלנו כאן. טוב, השטחנו גם סיפור חיובי על יפו, אז הנה זה בא. קולנוע נוגה ביפו הופך לעולם תיאטרון. יזם פרטי שרצה לחזור לימים של גיורא גודיק באלהמברה, עומד מאחורי הפרויקט. תראו. זוהי חגיגה כפולה ביפו. ארגון אומני ישראל חוגג 10 שנים להיווסדו על קרשי אולם תיאטרון חדיש ומשוכלל, המחיה אזור יפואי מוזנח ויוצר סטנדרטים חדשים למופעים בתל אביב. נוגה התיאטרון נבנה על חורבן חלומותיו של האמרגן המנוח גיורא גודיק. גיורא אחר, קירשמן, השקיע מכספו 5 מיליוני דולרים, ומהחנוכה הרשמית הערב יש בית חדש לאופרה הישראלית, ללהקות המחול, למופעי בידור, לכל מאות האומנים השייכים לאמי. אדם פרטי המשקיע מיליונים בתיאטרון. מה ההיגיון? אני אמנם אדם פרטי, זה נכון. ההשקעה היא בתיאטרון פרטי שישמש בין היתר את התיאטראות הציבוריים, אבל גם, ואולי אפילו בעיקר, את השוק הפרטי שאני נכלל בו. משום שאני מאמין, אני מאמין שיש מקום לתיאטרון פרטי לפחות אחד מסוג הווסטרן וברודווי פה בישראל. אני חושב שיש מקום לזה. על בימת נוגה התיאטרון מופיעים הערב 320 מאומני ישראל. כל הכנסות הערב קודש להקמת כפר אומנים יוצרים ומבצעים בגיל הזהב. ורגע לפני סיום, הרבה מהכתבות שאנחנו מביאים כאן שודרו בעידן שיעל חן ערכה את מבט או את היומן. יעל חן הובילה בנחרצות וביושר מערכת חדשות בימים מורכבים מאוד, כולל מאבק בלתי מתפשר על חופש הביטוי. השבוע הלכה יעל חן לעולמה, יהי זכרה ברוך. עד כאן מבט לאחור, בשבוע הבא 18 למרץ, פיגוע מחריד בבואנוס איירס, בירת ארגנטינה. אנחנו כאן גם בשבוע הבא, 5:30, סוף שבוע מקסים לכולנו.